של אלכסנדר דיומה. אחד בשביל כולם, כולם בשבילך. לא אכפת לנו משלושת המוסקטרים, שאני לא יודע בדיוק מה הם עשו וכולו, אבל הסיסמה נכונה. כלל ישראל. זה ברית. לא ברכה בברית. ברית השם אלוקיך. ברית זה כמו חוק טבע. לא לבריתי יומה ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. כמו שיש חוקי טבע, יש חוקי אנושות. אי אפשר לשנות חוקי הטבע. אי אפשר לומר במקום, תראה, זה כבד לי, הסלים, חוק כבידה, אתה לא יכול לעשות טובה בן אדם, במקום למשוך למטה, למשוך כלפי מעלה. לא. זה חוק בל יעבור, זה ברית. אותו דבר, יש ברית במובן הנשמתי, הרוחני. עוברים בברית. כולם, עם אחד, סגולת ישראל, חוק, טבע, טבע נצרי. אנשים באו אל יחזקאל פרק ו', פרק ו', ואמרו לו, גלות וזה, נהיה ככל משפחות האדמה. נגמר, אנחנו בגלות. נהיה גרמנים כמו כולם, אנגלים כמו כולם. טוב. היה לא יהיה. בחמה שביד חזקה, ובזרוע נטויה, ובחמה שפוכה, אמלוך עליכם. מה שאתם אומרים, נהיה ככל משפחות האדמה, לא יהיה. יש הבדלה מוחלטת, נצחית, בינינו לבריאות העולם. כל מה שיש הבדלה בין מים ואש וכן הלאה. שלא לא ברוגז, אבל המבדיל בין קודש לחול והחושך בין ישראל למין. המבדיל. יש גם לחבר, כמובן. צלם אלוקים של האדם. אבל זה לא הנושא כרגע. עכשיו אנחנו לא מטבלים בצלם אלוקים שבאדם, אנחנו מטבלים בעם ישראל. נגמור עם ישראל, כולם יהיו צדיקים, כולם יהיו קדושים, כולם... נטפל באדם. ייקח עוד כמה מאות שנים. אומר הרמב"ם בסוף הלכות מלכים, ועם עם ישראל יהיו חכמים גדולים, ילמדו את כל הגויים וזה. אחר כך. עכשיו, עם ישראל. לא לדלג. כל אלה שייכים לכלל ישראל. ראשיכם, שבטיכם. כלומר, ראשיכם לשבטיכם, ראש שבט, ראשי שבטים, זקניכם, חכמים וכו', שוטריכם, מסדרים, טפכם, גם ילדים, נשיכם, וגרך אנשי אביך, וקרב מחניך, גם גר צדק, וגם חוטב עציך עד שואב ממך. מי זה? מה הבעיה? רש"י. מלמד שבאו כנעניים להתגייר בימי משה כדרך שבאו גיבונים בימי יהושע וזהו אמור בגיבונים ויעשו גם המה ועורמה ונתנן משה חוטפי עצים ושואבי מים. יהושע זה היה בעורמה, משה רבינו זה לא היה בעורמה, אבל אם הם גרים אז הם מכובדים, חשובים, הכל. למה חוטפי עצים שואבי מים? רש"י בימות הענתד עמוד א', הם לא כל כך, הם לא ממש עם ישראל, הם לא גרים, הם מסופקים. בגר להתגייר כי הוא מחפש לחיות טוב במדינת ישראל. לא יודע אם זה כן או לא. קיבלו אותו. הוא על הכוונת. נראה. רמב"ם מלכות ייסורי ביה פרק י"ג, אנשים שגייר שלמה המלך על הכוונת. ובסוף עבדו עבודה זרה. טוב, התברר שזה לא. הם בהמתנה. אז בינתיים,
חוטבי עצים ושואבי מים. כלומר, במעמד לאומי נחות. לא שרים בממשלה, ולא מנהלים, ולא קצינים, ולא ולא ולא. בחברה, מתייחסים יפה, הם שייכים לנו, אבל הם מסופקים. כל אלה, וקודם יש גרים. או, גר. גר אשר בקרב מחנך, גר. יהודי לכל דבר. אלה לא ברור. כמו היום. רוב הגרים זה בלוף. רוב הגרים אחרי הגיור זורקים את הכל. לפעמים ביום הגיור זורקים את הכל. אין דבר כזה גיור בסיטונות. גר זה אחד, יחיד, מיוחד, צדיק, גדול. לא, הרבה. פעם אמרתי למישהו, הוא היה בעד גיור לאומי. וכזה יותר קל. לא צריך תורה מצוות, עם ישראל. אמרתי לו, 60% מהגרים נופלים. צחק עליי. אמרתי 90%. לכן הוא מציע גיור לאומי. כמובן, זה שטויות גיור. מגמור עבודה זרה דף י"ג, דף ג', לעתיד לבוא עם ישראל במדרגה עליונה, כמו היום. אז באים אנשים לפני בית דין, עם טלית ותפילים, מתנדדים וזה, תודה באמת. יודעים משניות, יודעים משנה ברורה, יודעים, מגררים אותם. ואז הקדוש ברוך הוא מביא מלחמת גוג ומגוג. אז הם אומרים, מה זה בדיוק? זה מלחמת גוג ומגוג. זורקים טלית, זורקים תפילין ובורחים. אמר רבי יצחק. והקדוש ברוך הוא צוחק. רבי יצחק? קדוש ברוך הוא צוחק. אמר רבי יצחק, קדוש ברוך הוא צוחק, שנאמר יושב השמיים יצחק למה? ואין יום שהקדוש ברוך הוא יצחק יותר מיום הזה. טוב, לעתיד לבוא. התברר שזה שקר. אז הגבעונים, בסוף אמר דוד, שלום על ישראל. לא, בני ישראל המה, ברור. אבל בינתיים, הם בפנים. הרבה הרבה מדרגות בעם ישראל. וכולם, עם ישראל, סגולת ישראל. דתיים, לא דתיים, צדיקים, לא צדיקים. אם כולם צדיקים, השיעור הזה מיותר. פעם כל היהודים היו צדיקים. פתאום בית חרושת ללא צדיקים. הם יהודים? הם גויים? הם בפנים? הם בחוץ? קמו שלושה ענקי עולם להסביר מה זה גדולת ישראל. השפת אמת, סגנון חסיד, רבי צדוק הכהן מלובלין, סגנון מתנגד, אמנם הוא נעשה חסיד, אבל הוא כתב בסגנון, הרב קוק, סגנון רב קוק, זה לא חוק. שלושה ענקי עולם, הם לא המציאו את המושג הזה, עין סליחות הרב ציודה, סגולת ישראל, מביא המון שיטות. אגב, סליחות הרב ציודה סגולת ישראל שונה מכל הכרכים. כל הכרכים זה אסופה. אסופה של מאמרים. הספר הזה זה שיעור אחד, או סדרת שיעורים מראש עד סוף. רק על סגולת ישראל. הרב ציודה קרא לזה קורס מקוצר לסגולת ישראל. כרך. קורס לא מקוצר. 50 כרכים. סגולת ישראל. קושיה. מה זה לא ברכה בברית? אבל היה כבר ברית. הר סיני? היה ברית? מול הר סיני?
וגם סוף הפרשה הקודמת, כי תבוא ברית מערבות מואב, הר גריזים, הר ביבל. אז זה בפעם השלישית. מה מיוחד? סנהדרין מ"ג, עריבות זה לזה, ברית עריבות. אתה אחראי על השני, הוא חוטא, אתה חוטא, אתה עושה תשובה בזה, במסתרע הנפש הוא עושה תשובה. הרמק, רבי משה קרא דובר בספר תומר דבורה, ערבים מלשון מעורבים, כל הנשמות מעורבות, סוד פנימי של חיבור הנשמות, עריבות. זה מעצבן עריבות. אז אם הוא עושה עבירות אני אקבל עונש? כן. לא רוצה, לא שואלים אותך. מתי זה יחול? בכניסה לארץ. כידוע, יהושע בן נון בקע את הירדן כמו משה רבינו, מים, צד אחד, צד שני המים ברחו, קיר, עברו. אמר יהושע בן נון, אתם מקבלים עריבות? לא. לא. כאן תהיה קבורתכם. אני משחרר את המים, כולם תדבו. טוב, אחרי מחשבה מעמיקה נוספת, אנחנו מקבלים עריבות. רואים? צריך לדעת לשכנע. אז יש עריבות. אז אם יש עריבות, אז אני... מה אכפת לי? שהוא יעבוד בשבילי. לא. אתה הרי אחראי על עצמך, אתה אחראי עליך. נזכרתי. יש ספר שנקרא של פרופסור אהרון צייטלין, בנו של הרב הלל צייטלין המפורסם, שנקרא, שני כרכים, שלושה, לא יודע כמה, פרפסיכולוגיה מורחבת. מה זה פרפסיכולוגיה? שטויות. שטויות מורחבות. פרפסיכולוגיה טוענת שאדם פועל על עצמים למרחוק, הוא עושה גוז גוז גוז, השולחן מתרומם, הוא עושה, זה זז בכוח המחשבה, הוא מזיז דברים, טלקינזיה, גם הוא יכול להעביר מחשבות, טלפתיה. למשל עכשיו אני אעשה לכם טלפתיה, חשבתם מה הוא יגיד עכשיו? יש העברת מחשבות, יש מציצה טלפתית. טוב, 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 מספיק עם השטויות האלה. אין טלפתיה. בדקו את זה הרבה הרבה בחיל הים של ארצות הברית, כי צוללת היא לא קולטת גלי רדיו, אי אפשר לתקשר. צריך לעלות, לזרוק אנטנה, מפגיזים או מחסים. אז אמרו, אדם טלפתי פה, טלפתי שם, קוקו, קוקו, כלום. עכשיו אל תדאגו, יש תקשורת עם הצוללות של חיל הים, יש גלי קול וכו'. רגע, הכל בשליטה. אבל בספר הזה של שטויות יש פרק לא שטויות. הטלפתיה אומרת, היטהרו במחשבותיכם. הרי כל מחשבה של אדם נספגת בכל החושים. אתה רוצה לחשוב מחשבות מלוכלכות, כמו שאומרים בערבית, סחטן. אבל אתה מלכלך את הראש של כולם. מי נתן לך רשות? לכן הטלפתיה אומרת, היטהרו במחשבותיכם. יפה מאוד. בלי הטלפתיה, זה יפה מאוד. אז כל ישראל עריבים זה לזה. אחריות זה לזה. זה הברית השלישית, לקראת הכניסה לארץ. ובחוץ לארץ, אי אפשר. המפוזר ומפורד, כל אחד בשביל עצמו. אז לא הייתה אחריות אחד על השני. רגע, רגע, אחרי הגלות, חזקאל הנביא,
התפרדה החבילה. אמרנו שוב, עם מפוזר ומפורד. והיום חזרנו לארץ, חזר הריבות. כמובן, אמרנו קודם, עם אחד. בעם אחד יש מדרגות. כידוע, כל אחד יש לו שליחות. מה השליחות של כל אחד? לא יודעים. אז איך אני אעשה שליחותי? לא שואלים אותך. עכשיו שליחותך לקום לתפילה. איך אתה יודע? כי תקנה כיסור שכל אמר. עכשיו יש שליחות שלך לברך ברכת המזון. לא, ברכה אחרונה, כן. זה השליחות. קוקו, מוטי, בוא לבקר אמא חולה. עכשיו השליחות שלו לבקר אמא חולה. אתם מוכנים לומר לי מראש מה השליחות שלי לשנה שנתיים? לא. כמו חייל. אדוני המפקד, כן. אני מתגייס 3 שנים, כן. אתה מוכן לרשום לי פה על הדף מה השליחות שלי בצה"ל? בוא הנה השליחות בצה"ל, בוא הנה. תקיף את המחלקה בריצה. קום חייל. אבל זה 4 בבוקר. אמרתם לישון. שינוי. קום. ומעשה מסופר בהקדמה של הספר כתר שם טוב על הבעל שם טוב. אדם הלך במדבר, הלך לאיבוד, כמעט מת מצמא, סחב את עצמו בקושי צחיח צמא, רואה מרחוק נווה מדבר, אואזיס, מעיין, אבל אולי זה הזיה. הזיית מדבר, רץ, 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 ומת מעיין, שותה, שותה. פתאום מרגיש שמסתכלים עליו. צפרדע. מה אתה מסתכל עליי? אתה רוצה את התמונה שלי? אמר לו הצפרדע, לא מברכים שהכל? תראה, זה קרצית הצפרדע הזה. זה פיקוח נפש, לא שתיתי 3 ימים. אם לא שתי אתה 3 ימים? אז עוד 20 שניות לברך שהכל. אתה נותניק, כל החיים שלי בירכתי, אז פעם אחת לא בירכת. טעות, אומר הצפרדע. כל החיים שלך זה בשביל הפעם הזאת. מה שכל הזמן בירכת שהכל זה לא חוכמה. עכשיו זה המבחן שלך, ולא עמדת במבחן. ואני הפכתי לצפרדע, כי לא הייתי מברך שהכל. והתיקון שלי, יש אדם צמא יעבור פה, יתאפק, יברך שהכל. אני כבר פה 600 שנה, כל 100 שנה עובר מישהו. מי יודע מתי יעבור עוד מישהו? מתחיל הצפרדע לבכות. וגם הבן אדם בכה. כיוון שקרוב לשבת, בסוף יתעצב בשבת. אני לא רוצה להשאיר אתכם בהרגשה לא טובה. בסוף הצפרדע חזר להיות נסיך. התחתן עם אחותו של הבן אדם, נולד להם בן, והוא תלמיד הישיבה הזאת. רק הוא ביקש ממני שלא אגלה, כי לא נעים לו שידעו. מי שצוחק כנראה זה הוא. טוב, הקיצור. זה השליחות שלך. השליחות שלך עכשיו זה להתאפק ולברך שהכל. תפילת יום הכיפורים. עד שלא נוצרתי אני כדאי. במשך אלפי מיליונים שנים שלא נוצרתי, אני כדאי. אני מיותר, לא צריכים אותי. בשנייה שצריכים אותי, השם ברא אותי. על השנייה. הטרגדיה. ועכשיו שנוצרתי. כאילו לא נוצרתי, כי אני לא ממלא שליחותי. איך אדם הרבה, איך אדם ממעיט, מלבד שרבנו ראש אמר, יש גאון עולם, כל יום גומר את הש"ס, כל יום. יש אחד לא גאון עולם, כל שנה גומר 4 דפים. זה שליחותו, זה שליחותו. אומרים על הש"ח בפירושו, על השולחן ערוך. הרבה זה מביא ראשונים. כשהמחדש חידוש, הוא היה מהר עובר על הש"ס.
תוך חצי שעה. יכול להיות. אומרים אנחנו גטשובים, שכשהיו קוראים אותו לתורה, מהמקום לתורה, מאיר עובר על כל השס, כדי שידע על מה הוא מברך. נתן לנו תורה תלת. לא מאמין לסיפור הזה. הראשון כן. אחד המאמין, אחד המאמין, מבשר עם השמיים. כאשר הוא לא דן את האדם על פי ההישגים, הוא דן אותו על פי המאמץ. זה הכל. כל זה נכלל. כולכם. כולכם שייכים לסגולה הישראלית. עריבות. הפרט מזכה את הכלל. אתה עושה מצווה, מזכר כל עם ישראל. הרב קוק קורא לזה תורת האחריות הכוללת. אתה אחראי, לא זוכר את המילים, על כל עם ישראל אתה אחראי. אדם אומר, אני לבד בחדר, לא, אני לא רב, אני לא מורה, אני לא... מה אני יכול לעשות? כל מידת מעשה טוב שאתה עושה, מזכר את כל עם ישראל. גם אם לא מכירים אותך. יש אחר כך, משוררות ליבי אליך. רבי נחמן סיודה קורא לזה, אין לי שיחות, הוא חושב שיש לו ביטוח לאומי. הוא מוגן על ידי כל עם ישראל, הם כולם אחראים עליו, אז הוא יכול לעשות חיים ולעשות עבירות מבוקר עד ערב. לא נכון. לא יביא השם סלח לו. מה שאחרים אחראים עליך, זה לא פותר את האחריות שלך. קוראים לזה בעיית הטרמפיסט. למה אני לשלם על הרכבת בכרטיס? הרי ממילא היא נוסעת. למה לי ללכת לצבא? ממילא יש מספיק חיילים. אבל אם כולם יגידו ככה, לא יהיה רכבת ולא יהיה צבא. לא נכון. זה... איך זה נקרא באנגלית? אני יודע. זה free rider dilem, אני לא זוכר. הרוכב הבודד. בעברית, בעיית הטרמפיסט. על מה דיברנו? כן, יש ערבות. זה לא פותר אותה מהחיות. אדרבה, מגביר על חיות. עכשיו, בזה הסברנו רק מילה אחת. כולכם, לקח חצי שעה. נסביר עוד מילה, ניצבים. מה זה ניצבים? נמצאים, הנה פה, ניצבים. הבאתי פה, שכחתי. ספר אולטריה, חלק ב', עמוד תף סמכת, הערות הרב סיודה, אהבה רבה אהבתנו. אומר רב קוק, יסוד הפירוד בכללות כנסת ישראל. הוא מצטט, בית דוד דרוש וב. בית דוד זה המחלת דוד. מחלת דוד, חידושים על הגמרא, בית דוד דרושים. כאשר, כמו, כאשר העובד עבוד הזרה כופר באחדותו ידברך שומע ומשתף לא דבר אחר, ככה לעומת זה אבון המחלוקת ופירוד הלבבות בין אנשי אומה ישראלית הוא עצם הכפירה. כמו כן, באחדותו ידברך שומע. עובד עבוד הזרה כופר באחדות השם, פירוד בעם ישראל כופר באחדות, לא אחדות עם ישראל, אחדות השם. זה קשור. כי שורש אחדותו יתברך שמו מחייב שיהיו כלליות העם הקדוש הישראלי מתאחדים יחד ואהבה ואחווה ורעות אגודים יחד צמודים כאיש אחד מבלי שום פירוד והתרחקות. התוצאה של אחדות השם היא אחדות עם ישראל. אם אתה כופר באחדות עם ישראל, אתה כופר באחדות השם. חריף. כי כן, כאשר הבורא יתברך שמו הוא אחד הפשוט ההחלטיים. מה זה פשוט, החלטי? לא מורכב מחלקים,
אחד מכל צד ומכל פינה, כמו שאומר הרמב״ם. כך לעומת זה, העם הקדוש הישראלי, בהיות נשמתם אצולה ממקור האחדות, כאשר כינו החכמים האמיתיים חלק אלוקם ממעל, מחויבים להתאחד יחד צמודים וקשורים זה בזה, יותר מהתאחדות הגוף האחד המחובר מאיברים רבים, הגוף אחד. ולא כל איבר עושה מה שמתחשק לו. רגל אחת לפה, רגל אחת לפה, זה הכל מתואם. כל האיברים, אורגניזם, אינטגרציה סנסורית, כל החושים מאוחדים. כי אחדות העם הקדוש הישראלי מעיד על אחדותו ידבר שמו. ולזאת מבואר עוון המחלוקת, כי הוא ממש כבוד הזרה. יען כי הפירוד ההווה מן המחלוקת הוא היפוך האחדות, וכאילו מעיד על עצמו שאין לו חלק באלוקי ישראל. חריף, חריף. ככה הוא מביא עוד מקורות לזה. אחת, שתיים, שלוש. שלוש עמודות. אבל מה הסגולה הישראלית? מה מיוחד בעם ישראל? תגדיר במילה אחת. בסדר? ניצבים. אתם ניצבים. מה זה ניצבים? אור החיים הקדוש, ניצבים, זקופים, חזקים. זה ניצב. ניצב, עומד, ניצב האלומתי, ניצב. חזק. כל שהוא מרוחק מקדושה, קומתו נמוכה ונפשו שפלה, אומר אור החיים הקדוש. מקור מבראשית רבה י' ב' ו'. אדם רחוק מהשם, מסמכתות. אדם דבק בשם, הוא קומה זקופה. ובני ישראל יוצאים ביד רמה. זה הסגולה הישראלית. הקומה זקופה. אבל מי שרחוק מהשם הוא סמרטוט. הפוך ממה שאנשים אומרים. אדם אתאיסט, הוא שמח, הוא עלז, הוא קופץ, עושה כל מה שהוא רוצה, הוא חופשי וזה. אדם דתי. זה אסור. אל תזוז, אל תקום. פה הציצית, פה התפילים, חונקים את הבן אדם, הורגים את הבן אדם, משפילים את הבן אדם, נותנים לבן אדם לחיות. כמו שאומר הנער בכיתה י"א י"ב. למה לחילונים הכל מותר לנו, הכל אסור? למה כל מה שכיף אסור, כל מה ש... וזה מנג'ז חייבים. סיפרתי כבר. אחרי גיל תיכון הוא לא מעז לשאול, הוא אומר, תיכוניסט ביקש שישאל בשבילו. אמר הרב חבל, יכול לבקש לשאול בעצמו ולומר שזה בשביל חבר. טוב, זה לא נכון. התורה היא לא כפיפות קומה. התורה היא זקיפות קומה. היא עוז. ישראל עזים שבאומות. יש לך הוכחה? נצח ישראל. עם נצחי. יש בעולם עם נצחי? איפה כולם? הלך. הלך. איפה בבל? הלך. מצרים? הלך. פרס? הלך. מדי? הלך. רומא? הלך. יוון? הלך. ספרד? הלך. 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 רוסיה? הלך. ארצות הברית? ילך. ואנחנו נצחיים. אתה לא רואה איזה עוז? כל אלה הלכו. לא נכון, יש היום יוונים. זה לא אותם יוונים. הם לא מדברים אפילו יוונית. מדברים שפה אחרת. זה, באיטליה זה לא אותם הרומאים. הם לא יודעים מלטינית.
כמה פעמים עברתי דרך איטליה בדרך לארץ, ברחוב, אני לא יודע מילה באיטלקית. לטינית למדתי בספר. שאלתי את האנשים בלטינית. הסתכלו עליי כאילו אני נופל מן הירח או יוצא מספר היסטוריה מלפני 1,000 שנה. הלכו, יוון הלך, ספרד הלך, פורטוגל הלך, איטליה הלך, פורטוגל, איטליה, גריס, ספיין, ראשי תיבות, פיגס, חזירים. כל אלה חזירים. כל אלה התנהגו כלפינו כמו חזירים. ועכשיו כל אלה ארבע הם במשבר כלכלי טוטלי. חזירים. אתם יודעים איך קראו ליהודים בספרד שהתנצחו? מרנוס. מרנוס בספרדית זה חזירים. אבל התנצרנו, מי? אתם חזירים. עכשיו הם חזירים. ואנחנו פה. אנחנו נצחים. פלא, פלא. אי אפשר לתאר היום מאמר שהרב ציודה נתיבות ישראל החלק בית החיות הישראלית. עם נצחי. וגם ספר נצח ישראל, נצח נצחי, נצח מנצח. אנחנו מנצחים. עכשיו אנחנו מנצחים מבחינה צבאית. אבל מבחינה רוחנית ניצחנו. פעם כל המין האנושי עבודה זרה. ניצחנו. הרבה ניצחנו את העולם וחינכנו. לא תגנוב, לא תרצח, לא... מנצחים. גם בצהל מנצחים. פעם היה סיום קורס מגדים בארצות הברית. בסיום הקורס הזמינו אבא, אמא, סבא, סבתא, חילקו עוגיות. וגנרל נתן הרצאה לציבור הרחב. תיאר איך תתנהל מלחמת עולם השלישית, ומה ההתארגנות האסטרטגית של ארצות הברית לקחתה, בלה בלה בלה. יש שאלות? שאל מגד אחד. So general. Yeah. האם אנחנו נהיה מעורבים אחד על השלישית? Yeah. I presume. אני משייך. So general. ונגזים מי זה יהיה? China, I presume. סין, מיליארד, 300 מיליון פירי אדם. ואנחנו בקושי, 300 מיליון אמריקאים. אל תדאג. מה שקובע בשדה הקרב בימינו, זה לא כמות הלוחמים, זה איכות הלוחמים. ראו במזרח התיכון, 5 מיליון יהודים. 300 מיליון ערבים, והיהודים מנצחים כל פעם. אבל סוציאל, איפה בארצות הברית ניקח כל כך הרבה יהודים? נכון, באפגניסטן, אמריקאים יצאו משם, בלי מכנסיים. אמר, איך נעשה ארצות הברית? ביידן, הצלחנו את הנסיגה. הוא חושב שזה עובד על מישהו? הצלחנו בנסיגה. קיצור, גירשו אותו וברחו בשבשת פנים. אבל פה לא מדובר על הגבורה הצבאית. כשצריך גבורה צבאית, יש. עכשיו, ברוך השם, גבורה צבאית. אבל... פעם היה סיור בארץ, חיל הים האנגלי. סיירו כל מיני חשובים, איזה מפקדי סטילים. הביא אותם אל סטיל שלנו. כולם ירדו לחוף, רק נשאר הקצין. כזה עם מכנסיים קצרות, חולצה. בחור בן 20. שאלו כל הגנרלים האנגלים, איפה המפקד? אז אני המפקד.
הילד הזה הוא המפקד. עכשיו מפקדים, כאלה כבדים. אז עד כאן שיר הלל לצה"ל. אבל אנחנו מנצחים. אנחנו זקופי קומה. אנחנו לא מתכופפים, אנחנו נלחמים. אנחנו עזים שבאומות. זה לא נכון שהמצוות זה מכופף את האדם. והעבירות זה זוקף את האדם. לא. אדם זקוף זה אדם שחי על פי טבעו. אדם כפוף נגד טבעו. וטבעו של עם ישראל זה תורה ומצוות וקדושה וטהרה. לכן הוא זקוף קומה. מי שנכנס בברית השם הוא בעל הטוב. זו התכונה. הגבורה של עם ישראל. העמים הם לא גיבורים. עובדה, הם נמחקים. אנחנו גיבורים. עזים של האומה. התורה, גבורה. התורה ניתנה מפי הגבורה. אנחנו זקופי קומה. על ידי סגולה אלוקית מיוחדת. מה, הקדוש ברוך הוא גיבור, אנחנו גיבורים, והתורה ניתנה מפי הגבורה. כמובן, לקיים מצוות צריך להיות גיבור. ברור, זה לא באופנה. באופנה, יעסלנים, חלשים, אין להם כוח. דודי, לך לזרוק אשפה. כבר זרקתי לפני שבועיים. עצלנים, זה משהו. פינוק רגשי. איבדתי, זה לא הולך ככה. זה לא באופנה. אופנה זה להיות חלש, אבל העמידו בית ספר לגבורה. צה"ל. אדם נכנס לצה"ל, סמרטוט, יצא גיבור. ולפני צה"ל, גם הקימו. הקימו ישיבה מיוחדת. צפוף, צפוף. אין חדר אוכל. אין מספיק כיסאות לכולם. אין מספיק אוכל לכולם. בפנימיה לחוצים כמו סרדינים. לא ישיבה זאת, איזו ישיבה אחרת. צפוף, צפוף. ואדם לומד בישיבה, יוצא גיבור. אמרתי כמה פעמים למשרד, תפסיקו להביא אוכל. יש להם לב רך. הורסים כל החינוך. למה תיקנתם את החשמל בפנימיה? שילמדו להיות בחושך. הם רכים. בשנים הראשונות היה בית שימוש בלי גג. אדם הלך לשירותים בגשם, מישהו אמר, רטוב לגמרי. אמרתי, זה חומרה. אחרי בית שימוש של יעקב. חומרה. אחד אבא שלו בא לבקר אותו. אמר, זה המיטה שלי שחר. יצא נחש מהקיח. לא התרגש, לקח תנא, הרג את הנחש. גם האבא לא התרגש. לקח את הנחש, שם במקחר. פעם היה פה מקחר. אחד מהרמים פתר את המקחר, היה נחש כמעט התעלף. תליתי פתק. אנא לא לשים נחשים במקחר. יום אחד, כל שנה הורים של שיעור א', עושים להם איזה, עוד לא עשו השנה, עושים להם פגישה כל ההורים. אז אמרתי, תנאים קשים פה, לא נורא, סיפרתי סיפור הנחש. קם הורה אחד אמר, זה היה אני. אז הוא היה תלמיד, עכשיו הוא אבא. זה בעיה, זה התמכרות לישיבה. זה עובר בגנים, טוב. אמרו, זה אני. הקיצור, אתם רואים שאני לא ממציא? אתם מאמינים לסיפור הזה? כן, זה עובדה, הנה הוא מעיד. אז יש תנאים קשים, זה מחשל את האדם הזה. יש, נותנים אוכל ספרדי לאשכנזים, אוכל של אשכנזי לספרדים, זה מלמד גבורה.
והתימנים דפוקים משני הקצדים. אז בקיצור, בית ספר לגבורה, תנאים הקשים. עכשיו זה יותר מדי לוקסוס בישיבה הזאת, לכן התפטרתי, אני כבר לא ראש ישיבה. נכון, 40 שנה אני מדבר אל הקירות, והקירות צובעים אותם, לא, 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 אז תחליטו. טוב, אנחנו עם גיבור, וגבורה פיזית, גבורה רגשית, לא להישבר, לא להתבכיין, גבורה שכלית, לא לקבל שום דבר בלי הוכחות, גבורה מוסרית, להתגבר על יצר הרע. זה פירוש המילה ניצבים. עד כאן היום, בעזרת השם.